פרשת פנחס, זרע שמשון, אות א'. כן, אז אנחנו נתחילים בפרשת השבוע. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, וקנאו את קנאתי בתוכם, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, בדין הוא שיטול שכרו. עד עוד דכתיב, לכן אמור, איני נותן לו את בריתי שלו. המדרש צריך ביור. מה זה איני נותן לו את בריתי שלו? מה בדין הוא שיטול שכרו? אז זה בדין ששכרו. כל אחד למעשה מגיע לו שכר. אז זה בדין הוא שיטול שכרו. כל אחד שעושה מצווה לא מגיע לו שכר. רק בפנחס מגיע לו שכר. אבל האמת הוא שהחלק הזה זה יותר בחלק השני של הזרע שמשון, שאליו לא נגיע. אנחנו צריכים עוד שעה, עוד שיעור רק בשביל החלק הזה. אבל אנחנו נמשיך בחלק השני, שזה בעצם החלק שפה יגיד לנו הזרע שמשון. החלק השני זה בעצם החלק הראשון של הזרע שמשון. עכשיו אומר, ועוד אמרו ז"ל, והביאו רש"י בחומש, לפי שהיו שבטים מבזין אותו, או הוא בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. הם אומרים, תראו מה זה, הנה זה נהיה לי. עכשיו הוא בא לקרנו קנאת השם, אתה יודע מי היה אבא שלו? מי היה יותר נכון? סבא שלו, אבי אמו, מה היה מפתם עגלים לעבודה זרה? הוא זה, יהוג נשיא ישראל בישראל. מאיפה הוא הגיע בכלל? מי? לפיקה הבאה כתוב יחסו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. האמת הוא שבעצם, אם אנחנו זוכרים, אז בעצם אנחנו נפגשנו בזרע שמשון, עם העניין הזה של פותיאל. שם זה היה באלעזר בן אהרון, לקח לו מבנות פותיאל לא לאישה. זה היה בפרשת וארא. פרשת וארא, שם היה באלעזר בן אהרון, לקח לו מבנות פותיאל לא לאישה. ושם מסבירים יותר נכון שואל שם הזרע שמשון, איך יכול להיות שבעצם שאחרי שיתרו הולך וחוזר בתשובה, מתגייר, אז איך קוראים לו? פותיאל. פותיאל קוראים לו. זה שפיתם עגלים לעבודה זרה, זה יכול להיות. אז שם אומר, זה לא יכול להיות. למה תחזיר אחרי שהוא חזר בתשובה, אז ודאי שלא ייתכן שאנחנו נזלזל בו ונאמר לו, אתה הוא בן פותיאל שפיתם עגלים לעבודה זרה. דבר שני, יש לנו גמרא שאסור לבן אדם לומר זכור מעשיך הראשונים. כן? אם הוא היה, זה לא יגיד לו מה הוא היה, אתה יודע, זה בילה פעם בכלא זה ובכלא זה, והיה לו עבר ויש לו כל מיני היסטוריה ארוכה. או כתוב אם היה בן גרים, כתוב הגמרא מפורש אם היה בן גרים, לא, אמר לו זכור מעשה אבותיך, זכור מעשיך הראשונים. זה, עזוב, לא נדבר. איך אומרים? לא נדבר הלאה. כל אחד מבין שלא נדבר, זה שהרבה מה לדבר. וממשיך שם, זה בעצם בעוד דבר, אומר, אם נאמר, זה מזרע יוסף שפטפט ביצרו, ניחא, זה שבח לו. כן, זה מזרע יוסף, שיוסף פטפט ביצרו, אז ברגע שהוא פטפט ביצרו, רואים כנראה זה דרך לפעמים. באדם לא יכול לפעמים
להילחם נגד היצר. אלא הוא רוצה להגיד ליצר לפעמים, תראה כמה אני מרוויח. עדיף שאני אשאר ככה, עכשיו אם אני אעשה את הדבר הזה, השם שלי ירד, השם שלי... אז זה פטפט ביצרו. אנחנו אומרים, מדבר נגד היצר, הוא אומר, למה? לא כדאי לי. כמו שכתוב שבא אל דמות אביו, ואמר לו, אתה צריך להיות השם שלך להיות בהורים מתומים, אתה רוצה עכשיו שלא תהיה. ולכן, מכוח זה, אז שם הוא אומר שהכוונה בעצם, הוא אומר הפוך, בעצם אי אפשר להגיד שמה שהתורה אמרה בבנות פותיאל זה היה לזלזול, אז זה היה הפוך, זה היה לשבח, זה היה משון, דהיינו, פותיאל זה משון שכחה, הוא שכח את העבודה זרה, הפוך. אחד שהשים את העבודה זרה, איך אומרים, היה בכל מנעמי העולם, היה כהן לעבודה זרה, והיה זה מה בא להיות איזה אחד פשוט שבעם ישראל, להיות כלום, מה היה שם, הוא היה בשיא, מה שנקרא. עכשיו, אז איפה זה שמע? עכשיו, מה ש... אלא מה שבעצם ברגע שבאו שבט שמעון קינאו, מה זה דקר את הנשיא שבט, כתוב שהם רצו להרוג אותו, הם רצו להרוג אותו, ואז מה? אז הם אמרו, ראו בן פותי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה. אמרו, לא, זה לא בא לשבח. הם פרשו את זה לגנאי. שמה שפותיאל זה לא שבח, זה גנאי. הם לא, לכן, אז כל מה שכתוב, ראו בן פותי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, זה כביכול המצאה שלהם. הם לוקחים את הפותיאל הזה בלשון שלילי, שהוא עשה, שבמקום מה שאתם רואים שהוא עשה, המניעים שלו, יש לו זה תוצר של אבותיו. אז לכן הם אומרים שלכן הפותיאל זה לא לשבח, הם טוענים זה לגנאי. וגם אומרים שהוא היה יתרו, הוא היה כומר לעבודה זרה, ודאי הוא היה עדוק בזה, הוא לא התכוון להתגייר בכלל, הוא לא התכוון לזה, אז לכן כל מה שהוא עשה בעצם פרשו את זה לגנאי. אבל עצם הדבר הזה, שפותיאל זה לא, שזה חייב להיות שפותיאל זה הכוונה לשון גנאי. אבל ככה השבטים, אז איך שהוא מסביר שמה? בעצם ככה השבטים רצו להסביר. ככה אומר בפרשת וארא. זה השם של פרשת וארא, ככה הוא מסביר את העניין. ולכן, מכיוון שהם בעצם, הם פרשו את זה לגנאי, אז מה בא כתוב יחסו פנחס בין אלעזר בין אהרון הכהן? אומר, ראיתי דבר יפה, השבוע בשם בן איש חי. בן איש חי אומר, יש מתכון, בן אדם רוצה לעלות, ובכל הדברים, אם זה פרנסה, אם זה בזוגיות, אם זה בכל דבר שהוא נמצא, הוא רוצה להצליח. הוא אומר, איך מצליחים? קודם כל הוא אומר, דבר ראשון, בן אדם, זה שני תנאים יש בדבר הזה. תנאי ראשון אומר, קודם כל, תדע מה שפלוני עשה לך, כן? זה הכל, זה בכוונת מכוון, יש תכנון ויש ביצוע, הכל זה ברמת הקדוש ברוך הוא עושה את זה. גם כשבן אדם ביזו אותו, גם כשבן אדם עשו לו, ועשו לו, לא יחשוב, לא יתלי את זה בבן אדם, זה זה בקדוש ברוך הוא. אמר לו שאם אישה, אשתו בתחילה את הבעיות, יש לה איזה גרושה אחת שלימדה אותה, תלכי למקום פלוני וזה, ויש זכויות, ואם הוא אמר לך וזה, ועדיף לך להתלונן, מלמדים אותה את כל הפשע והרשע, מלמדים אותה שמה. הוא אומר, אל תתלה את זה בזה, תתלה את זה בקדוש ברוך הוא. זה דבר ראשון.
דבר שני, אומר, אחרי שבן אדם עשה לך את זה, התוצאה מזה, אם אתה באמת מאמין שזה מיקום איתו יתברך, אז אומרת שצריך להיות אחד ואחדות. מה זה אחד ואחדות? אומר שאתה צריך להמשיך איתו כאילו הוא לא עשה לך כלום. תהיה איתו באחדות. ואז הוא אומר לך, ברגע שתלך בצורה הזאת, הוא אומר, אז יהיה לך ממוקטע, תצליח בכל מה שאתה רוצה. בפרנסה, בכל דבר, תמשיך, הוא אומר, תבוא אליו, הוא אומר, הוא סיפר, אמר לי שהיה מישהו סיפר לו שהוא מנהל, וכבר כל העובדים התיישבו ביחד, לעשות איזה כנס, ויש להם זה, והוא רצה כבר לבטל את הכנס, ולעשות כל מיני, הוא אומר לו, אם אתה רוצה לעשות כל מיני תחמונים, לא יצליח. הוא אומר, תבוא למחרת, תגיד להם שלא, כאילו לא קרה כלום, תמשיך איתם הלאה. הוא אומר, וככה תצליח. כל הדעה, זאת אומרת בעצם שניים. אחד זה מלמעלה, שהכל מנהל את זה, וגם בתוצאה גם בהתאם צריך להיות. שגם אחר כך שתפגוש אותם מחר, דבר איתם באחווה, דבר איתם כאילו תהיו, תמשיכו להיות ביחד. לא להיות נפרד, להיות ביחד. ואז, זאת אומרת, זה תצליח. זה בעצם... למרות שפעלו נגדך ועשו הכל... למרות שעשו ופעלו, ואתה אומר, ואז תראה שהכל, איך כתוב, אם אתה אומר, כתוב בכללות, כתוב, שמקרה, איך כתוב, אם תלכו עמי בקרי, והלכתם במקרה. זאת אומרת, בן אדם כאשר הוא תולה את זה במקרה, אז הוא נהיה קשור למקרה. הוא קשור למקרה, וקשור למאורעות, וקשור לזה. הבן אדם שתולה את זה בקדוש ברוך הוא, או באתר בקדוש ברוך הוא, ואחר כך בשלב השני, הוא גם מתנהג, ההתנהגות שלו עם הסביבה, היא התנהגות כזאת, אז אני חושב שגם החיים מראים שזה האמת. למה אחרת אם הוא תולה את זה במקרה, בחמד קירים, מה זה חמד קירים? כתוב שהוא משאיר אותם למאורעות. זה ממש הכל מקרה, הוא משאיר את זה. זה מה שקשור אמרתי, אם גם... אבל מה שקשור, לפעמים לזוגיות, מה שקשור לזוגיות אומר, לפעמים, הזוגיות, אז מה אומר? לפעמים יש אישה, לפעמים היא באה אליו, תקיפה אותו, וזה, ועכשיו, מה הוא יעשה? שתוק. הוא הולך, אם הוא שותק, הוא שומע ניחה. אבל יש כאלה, לפעמים הוא עוזב את המקום והולך. כן? וזה הדבר הכי מסוכן. למה עכשיו בן אדם אומר לעצמו, רגע, מה אני עשיתי? אני הייתי בסדר, אם הייתי ממשיך שם, אם הייתי נשאר בזירה, הייתי עכשיו, היה אש ותמרות עשן, אני הייתי מחזיר, הוא פוגע בה. אני העדפתי לא לפגוע בה. הפוך, אני הייתי בסדר. מה אתה רוצה ממני? ואז מה הוא מתפרש מזה? אז מה הוא אומר? זאת אומרת, בעצם מה שאתה צריך לעשות, זה קוראים לזה, בעצם לקחת, איך אומרים, טיים אאוט, הוא קוראים לזה. מה אומר טיים אאוט? לקחת זמן, פסק זמן. פסק זמן אומר, אתה אומר לאישה, עכשיו אני רואה עכשיו זה סוער, עכשיו אני לא צריך לדבר, עוד שעה, עוד שעתיים, לדבר. אז קודם כל יודעת שאתה מתייחס אליה, אתה לא ישרת מה שנקרא ישרת אותה פצועה. למה, מה קורה? למה הגבר גם לא עונה? יש עוד סיבה שגבר לא עונה. אישה יכולה אחרי שהיא גומרת להתווכח איתך, יכולה גומרת לריב, אחר כך, מה נשמע? אתה רוצה אולי כוס קפה? אתה רוצה אולי נלך לטיול? לא, מה? אדוני, מה? אתה לוקח, גבר, הוא לא יכול, יש משהו במוח של הגבר, הוא לא יכול לזה. אחרי שהוא ננעל... הוא משלב לשלב. כן, הוא לא יכול לעבור עם זה ישר לזה. היא ישר יורדת, אצל הגבר זה לא הולך ככה. אצל הגבר זה עובד. אז לכן, אצל הגבר ברגע שהוא נכנס לזה, לוקח לה זמן להירגע, הרבה זמן להירגע. אישה יכולה אחר כך שנגמר, להגיד לו כבר, מה אתה אומר על מה שקרה כך וכך? אתה אומר, דחילק, מה קרה לך? הוא עדיין נמצא בהלם הזה, והוא כבר, אתה לדבר איתו, אולי נלך לטייל, אולי נלך זה, אולי אתה רוצה כוס קפה, אולי אתה רוצה משהו, אולי...
אבל אצל הגבר זה לא הולך ככה. אז לכן הוא עוצר לפני. הוא אומר, מה אם אני עכשיו בזה, אני אגיד לה איזה מילה אחת, רק יישברו הכלים, בזה נגמר, הוא בא לציון גואל, ואז יצטרך. אז לכן אומרת כך, תגיד לה, תשמעי, עכשיו אני רואה, זה לא הזמן, אני לוקח טיים אאוט, אני לוקח זמן, פסק זמן, ואחר כך נחזור. אז ככה היא לא... שמעתי אפילו יותר מזה, שהיה איזה רב אחד גדול. רב אחד גדול שהוא היה יותר בבעל מידות גדול. פעם אחת אשתו, והוא כביכול ענה לה שאלו אותו, למה? זה לא מתאים. אמר, אתם לא מבינים הפוך. אם אני הייתי שותק, כאילו לא קרה שום דבר, אז היא מרגישה שאתה לפעמים הייתה נפגעת עוד יותר. אתה מתעלם ממנו. כן, אתה כביכול מתעלם ממנה בכלל. אמר, אני הלכתי למד, לא, מה פתאום, זה לא נכון. למה אתה אומר לי ככה? וזה, למה? זה היה הפוך, בכדי להראות לה, אתה מבין, שאתה בעצם, אתה גם... קשוב לה. אתה קשוב לה, ואתה גם נמצא במקום הזה. ולפעמים הפוך, אתה בן כן, כאילו הוא מתנתק. ובעצם הבן מתנתק לגמרי. מתנתק לגמרי, זה לאישה זה לא טוב. יש הרבה מגיעים בשם על המחוזות זה, למה? שהם, איך אומרים, יצאו בעסק, יצאו מהדבר הזה. טוב, נחזור לענייננו. שהיו שבטים, פנחס ואלעזר הכהן, אז אמרנו שהשבטים היו מבזים אותו. ואיפה תזה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, יהרוג נשיא שבט מישראל, לפיכך בא כתוב, ויחסו באלעזר הכהן, לא יחסו על יתרו, כמו שאמרתם שזה בא מיתרו, שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, לא, זה לא בא בגלל זה. בעצם מה השאלה? בעצם לכאורה, אם נגיד בשפה שלנו, אז זה נראה לכאורה זה משחק ילדים. כל הדבר הזה, שבעצם, שהם אמרו לו, השבטים מבזים אותו, ראו בפותי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, זה כמו שהילדים לכאורה, מה מונח בדבר הזה? אז מה אומר? יש לדקדק למה מפני שהוא בן יתרו, אינו יכול להרוג? מה הקשר? רבי יתרו, רגע, הוא עשה מעשה טוב או לא עשה מעשה טוב? אם זה נכון או לא נכון? אז תראו מה התשובה. יש לומר ששם באותו שעה העמיד משה דיינים הרבה, כדי לדון אותם העובדים לבעל פרעה. כדי איתה במדרש על הפסוק, קח את כל ראשי העם, והוקע אותם לשם תחת השמש. שם הפסוק ההמשך, ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו. זאת אומרת, היה פה כבר, ברגע שהיה את כל הדבר הזה, שהם בעצם, הם בעל פרעה, אז מה, היה שופטים. אז ראו השבטים, פנחס הרגלי זמרי, גם הוא נתמנה לדון נפשות, והתרעמו על זה. בעצם מה הם אמרו? הם אמרו עכשיו, הנה פנחס נהיה שופט, כמו איך רואים את העניין של שופט, ויאמר משה אל שופטי ישראל. עכשיו, בכדי שיוכל לקבל השכלה של שופט, זה לא רק מספיק שהוא עבר בבחינות, ויש לו את הידע המתאים, ויש לו את הכישורים המתאימים, יש גם עוד דברים מסוימים. מה הם הדברים מסוימים? אומר, אין הכל כשרים לדון דיני נפשות. למה? כשם הייתמה, כשם שהבית דין מנוקים בצדק, קר מנוקים מפגם משפחה. דהיינו, בכתיב התייצבו שם עמך, ויוחסין כמותך. דהיינו שצריכים להיות, בכדי להיות דיין, הוא צריך להיות מיוחס. אם הוא לא מיוחס, אם הוא בן גרים, הוא לא יכול להיות שופט. הוא לא יכול להיות שום מעמד של שררה בציבור, הוא לא יכול להיות. אז אומרים, הוא בן גרים, אז הוא לא יכול להיות שופט.
אז מכיוון שהוא נהיה שופט, הם באו לערער על המינוי הזה שלו בתור שופט. הם חשבו שבאמת היה מינוי של שופטים, ואחד מהמינוי של השופטים זה היה, מינוי של שופטים היה, אבל הם חשבו שהוא אחד מהמינוי של השופטים, אז הם באו לערער שהמינוי של השופטים פה לא היה מספיק, לא היה נכון, לא היה מתאים, שצריך שיהיה כהן מיוחס, אבל לא בן גרים, בן גרים הוא לא יכול להיות שופט. לכן אמרו השבטים, זה שאינו מיוחס, לא היה לו לדון דיני נפשות. למה? אם אמת היה שזמרי חיה מיתה, או פנחס עשה שלא כדין, כמו פנחס לא עשה לו כדין, הוא לא יכול להיות שופט, הוא לא יכול לדון אותו. אפילו אם זמרי חיה מיתה, הוא לא יכול להיות שופט. למה? כבן גרים? כבן גרים. אומר, אבל טעו בסברתם, שמה שעשה פנחס אינו דבר התלוי בדיינים. מה שפנחס בעצם עשה, שהוא דקר את זמרי בן סלור, מה שהוא דקר אותו בחרב, זה לא היה בתור דיין, הוא עשה את זה בתור קנאי. בוא נראה, הבועל אל האדרבה אמרינן, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. ואם בא להימלך, אין מורין לו. זאת אומרת, אם בא לשאול את הרב, אני יכול לעשות? לא, אתה לא יכול לעשות. אלא מדעת עצמו עשה. זאת אומרת, זה רק אחד שבאמת בוער בו הקנאות שבו, אז הוא עושה את זה. אבל אם הוא בא לשאול, זה סימן שהוא כבר פושר. הוא כבר לא יכול, זה כלי שני כבר. כלי שני כבר לא מבשל. אין בו, זה לא מספיק אותנטי. זה לא אותנטי מספיק. זה לא באמת בא מתוכו. אני אומר, אם בא להימלך, אין מורים לו. אלא אם מדעת עצמו עשה מה שעשה, ולא נמלך בסנהדרין כלל. אז מילא כל מה שהוא עשה מדעת עצמו. וזה בכלל לא קשור לסנהדרין. על מה שהוא עשה, הוא לא עשה בתור דיין. הוא עשה בתור איש פרטי שבא לקנות קנאת השם. אדרבה, אם בתור דיין, בתור לשאול, בתור לדון, אז היה אסור לו. ואם היה בא לשאול רב, הוא אומר לו אסור. מה שהוא עשה זה בתור בן אדם פרטי. ולא עוד אלה שכבש את יצרו. הוא פטפט עמו להכניס עצמו לסכנות גדולות. כמו שכתוב במדרש, כתוב שהיה לו 10 ניסים נעשו לו לפנחס. חמם שהרומח לא נשבר, חמם מזה שכאשר הוא הוציא אותם מהירה יותר מכל עם ישראל, את הזה, אז הוא כתוב שהמשקוף התרומם, הרבה דברים. אז אם לא היה, וכתוב, אם היה מתהפך עליו זמרי להרוג אותו, הוא היה פטור. קיצור, הכניס את עצמו להרבה סכנות, בשביל לעשות את הקנאות שלו. אז זאת אומרת, זה היה נטו, לא בתור דיין, זה היה בתור איש פרטי שבא לקנות, ובתור איש פרטי שבא לקנות הוא גם נכנס לסכנות גדולות. למה שהוא יכל להרוג אותו גם? כתוב שאם היה מתהפך להרוג אותו, זמרי היה פטור. למה בא להורגך השכם להורגו, ואם הוא היה בא, אז הוא היה פטור עליו. אז זאת אומרת, בעצם הוא הכניס את עצמו לסכנות גדולות בדבר הזה. אז זאת אומרת, מה שהם אמרו בפותי זה שפיתם הגליל לעבודה זרה, למה הם בעצם רצו לערער כביכול על הסמכות שלו בתור שופט? כאילו מה, אתה שמת אותו, אתה משה רבנו, שמת אותו שופט? הוא לא יכול להיות שופט, זה, אתה יודע מה זה היה? זה מה שלא היה, פותי הגליל לעבודה זרה, הוא לא מתאים פה להיות בתור שופט. אבל האמת מה אמרנו? שבכלל הוא לא בא בתור שופט, הוא בא בתור קנאי, ושקנאים פוגעים בו. הפוך, אם הוא היה עוד בא ונמלך, היה בא לשאול רב, היה בא ואומר לו, אל תעשה את זה. ומעתה, כשם שיוסף שפטפט ביצרו לגדולה, ומשלא נתנו לו, כדאית במדרש, פה שלא נשק לחברה, דהיינו,
אמרנו שיש בפותיאל, השם יתרו שפיטר עבודים לעבודה זרה. אבל יש דעה שנייה, הבאנו את זה גם בפעם שעברה, שהתחלנו את זה בתחילת השיעור, שהבאנו את מה שכתוב בפרשת וארא, ששם אומר שיש, הגמרא אומרת שמה, זה הולך על יוסף, שהוא היה גם מזרעו של יוסף, שפטפט ביצרו, עלה לגדולה, ומשלו נתנו לו. דהיינו, מה זה משלו נתנו לו? כל מה שהוא עשה, כנגד זה הוא קיבל פה שלא נשק לעבירה, אמש לפוטיפר, הפך אישה כל עמי, ושם מבואר כל דבר שהוא קיבל, כנגד מה שהוא שמר על עצמו, בהמשך של המדרש כנגד זה הוא קיבל משהו. ולכן, אבל זה שבעצם הוא נכד של יוסף, שפטפט בעבודה זרה, ולא נשק לעבירה, לא שפטפט בעבודה זרה, שפטפט ביצרו, יוסף שפטפט ביצרו, וכמו שמה, מה הפה שלו נשק לעבירה, הפך הישק לעמי, גם זה יש לו לעלות לגדולה, וזכה לשלוש מתנות, הזרוע ועל החיים והקיבה. כמו שאמרנו, מכיוון שבעצם הוא סיכם את עצמו, אז הוא קיבל זרוע ולחיים וקיבה. מה הקשר? זרוע ולחיים וקיבה? אז הוא אומר, זרוע כנגד היד. כנגד היד שהוא דקר, וראוי היה לכך, לפי שהיה בן פוטי שבא מיוסף. דפותיאל תראה משמע. טוב, עד כאן לזה השמשון להיום.